לכם ערב טוב, שמחה שהצטרפתם אלינו למהדורה המוקדמת. הערב, אחרי 30 שנים בכלא, יונתן פולארד ואשתו מנשקים את אדמת ארץ ישראל. נהיה עם מי שעמלו מאחורי הקלעים להבאתו, וגם אריאל זילבר יהיה כאן עם שיר מיוחד שנכתב לכבודו. הקורונה, שיא של חודשיים וחצי במספר הנדבקים בקורונה, מספר החולים המאומתים עלה מעל ל-40 אלף, במקביל 150 אלף איש חוסנו רק אתמול. הסיפור הלא יאומן של אסנת אבו, עובדת סוציאלית שעברה מרדף מסוכן ביותר בידי בלשים של משטרת שי. האם למשטרת שי יש כללים אחרים ממשטרת ישראל? וגם משפחתה של אסתר הורגן, זיכרונה לברכה, פותחת במסע גיוס המונים להקמת פארק אסתר. דניאל, אחותה של אסתר, תהיה איתנו. מתחילים. הבוקר תתווב בטבת תשפ"א, אחרי 30 שנות מאסר בכלא האמריקאי ואחרי עוד 5 שנות אסירות בבית בארצות הברית, עלה יונתן פולארד עם אשתו אסתר למדינת ישראל וקיבל עם נחיתתו תעודת זהות ישראלית מידי ראש הממשלה בנימין נתניהו. יום מרגש בהחלט, היסטורי ומרגש, ואנחנו עכשיו עם אפי להב, מי שהיה ראש המטה לשחרור יונתן פולארד. שלום. שלום שרה, ערב טוב לך ולכל הצופים, וערב טוב באופן היסטורי, בפעם הראשונה כשהם על אדמת הקודש, כשיונתן על אדמת הקודש, ערב טוב לבני הזוג פולארד. בהחלט, אני מאוד מקווה שהם צופים בנו עכשיו מהבידוד בבית. על כך אני לא בטוח, הם מתוששים מתארגנות של כמה ימים ולילה ארוך וכולי, אבל בהחלט הם מן הסתם ודאי עוד... אמרתי, היה ראש המטה מפני שכבר 5 שנים בעצם... אין צורך לעמול יותר אחרי שפולארד השתחרר מבית הכלא לפני 5 שנים, אבל בכל זאת, היום זה יום מרגש במיוחד. קודם כל, נכון שרה, אני תמיד מקפיד להגיד לשעבר, ואנחנו תמיד אוהבים להיות מדויקים. היום הוא יום מרתק, הוא יום מדהים, הוא יום היסטורי. קשה מאוד לתאר את ההרגשה, את התחושה. אבל אני רוצה... לשים את הדגש במקום הנכון. כאשר ג'ונתן ואסתר ירדו מכבש המטוס ורגליהם דרכו על קרקעת ארץ הקודש, הקרקע של נמל התעופה בן גוריון, עם כיפוף וירידה לנשק את הקרקע, כשראש הממשלה מביט בהם, ברגע הזה אני נזכר, אני רואה את התמונה ואני נזכר כשביקרתי אותו בכלא, איך הוא סיפר לי שכל יום הוא מתפלל בשנה הבאה בירושלים הבנויה. נכון, נמל התעופה זה לא ירושלים, אבל זה ארץ הקודש. ופתאום כן. זה קורה. כן. זה פשוט מדהים. כן. אנחנו לא נוכל לספר את כל הסיפור של פולארד לטובת, אולי מי מהצופים שלא מכיר מספיק, אבל בוא תגיד לי כמה אנחנו חייבים ליונתן פולארד. אני חושב שהשאלה הזו היא מצוינת, אולי זה לא הזמן לפתח, ולא היום לפתח את הסוגיה הזו. אבל אני רוצה להזכיר, כשיונתן פעל, הוא פעל בתקופה של מזרח תיכון אחר לגמרי. במזרח התיכון יש שריפים, תמיד יש שריפים, אבל אז היו שריפים בדמות של עושים מה שהם רוצים, ומקבלים גיבוי מכל מיני גורמים מעצמתיים אחרים כאלה ואחרים. אז יש איזושהי סיטואציה שבעיראק, כשהנשיא סדאם חוסיין מפתח נשק כימי. הסיטואציה היא שג'ונתן פולארד, שהוא משמש כקצין בכיר בחיל הים האמריקאי, יודע שיש הסכם בין מדינת ישראל לארצות הברית להעביר מידע מסווג כזה למודיעין הישראלי. הוא גם יודע ש80 מבני משפחתו נספו בשואה, חלקם הגדול נספו בתאי גזים. וכשהוא רואה שהחומר שלנגד עיניו מסוכן באופן דרמטי, לא עובר, ויכול להיות שהשריף שם בעיראק יכול להגיע למצב שיש לו פצצות כימיות, כשהוא בעצמו גם אומר שהוא ישליך אותם, שהוא יטיל אותם לעבר מדינת ישראל, וכך יגרום להרג ורצח ומוות של אזרחים חפים מפשע, הוא פעל. כן. אז כמה זה דרמטי? זה היה דרמטי מאוד. הקונספציית הביטחון במדינת ישראל אז שונתה. כן. לא ניכנס לפרטים. אבל אולי כן חשוב להגיד,
שפולארד במשך שנים קיבל כאילו תמיכה של מדינת ישראל כלפי חוץ. כמעט כל מועמד לראשות ממשלה אמר שהוא יפעל למען השבתו של פולארד, וכמעט כל ראש ממשלה שנבחר בסופו של דבר לא עשה הרבה. כמעט הייתי אומרת כתף קרה ממדינת ישראל, וכמובן הסיפור של הבריחה שלו לשגרירות שנסגרה בפניו אז. עד כמה התחושות הקשות עדיין הולכות עם פולארד? קודם כל, אני חושב שאנחנו כולנו, בוודאי גם ג'ונתן שם את זה בצד, אין ספק שהפרשה הזו שהתחילה עקום, מדינת ישראל לא ידע בכלל איך להתייחס אליה, לא ידע איך להקל ואיך להכיר, במה להכיר וכולי. העובדה היא שלאורך כל השנים, ראשי ממשלות, מנהיגים כאלה ואחרים, בעיקר יצאו בדקלרציות, בעיקר יצאו לטובת איזושהי כותרת בעיתון. ורבות לא פעלו ולא עשו. והיחיד שפעל ועשה יותר מכל אחד אחר, זה היה ראש הממשלה הנוכחי, בנימין נתניהו. כן. שכל פעם שביקשנו את פגישה או התייעצות או לפעול לעשות משהו, אכן קיבלנו את התשובה והדברים נעשו. כן. אין ספק בכלל שבעובדה שהדברים התייצבו, ומדינת ישראל לקחה אחריות על, על הדבר הזה, על הפרשה הזו, הדברים התחילו לזוז והגיעו לאן שהגיעו. כן, ובאמת פולארד, לא יודעת אם חייב, אבל הרבה מאוד אנשים, אתה ורבים אחרים, אשר מבצרי ועדי גינסבורג, שבמשך השנים פעלו ללא לאות, פעלתם ללא לאות כדי לשחרר אותו, ואחר כך לסייע לו, ראויים באמת לכל שבח, ואנחנו באמת שמחים לראות אותו כאן בארץ, ומתפללים לרפואתה של אשתו אסתר. אסתר יוכבד בת רייזל ברכה, היא זקוקה לרחמי שמיים, ואנחנו מתפללים יחד עם כולם לרפואתה השלמה והמהירה כאן בארץ. אנחנו, כמובן שאני מצטרף גם לתפילה וגם לברכות, ואני באמת מרגיש חייב ברגע הזה שהפרשה הזו הגיעה לסיומה, כמו שאני אומר לאורך כל היום הזה. פרשת פולארד, רות, סוף. אבל כל המתנדבים, כל התומכים, האזרחים שלא הבינו למה לא וכו' וכו', ובמתי אנשים מצוינים, את נקבת בשמותיהם, וגם אני מוצא לנכון, מבחינה חברית, מבחינה עובדתית, לציין את כל האנשים, אבל במיוחד שני אנשים. זה אשר מבצרי, יהודי יקר. כן, אנחנו איש מדהים, בקצרה. וכמובן, עדי גינסבורג. אפי להב, תודה רבה שנמשיך תמיד להיפגש עם בשורות טובות. אמן, תודה לך ובשורות טובות. תודה שהיית איתנו. אנחנו עכשיו לקורונה, יאיר קראוס, מקור ראשון, שלום. שלום, יאיר טוב, שרת. אנחנו נמצאים במצב בעייתי, מצד אחד הדבקות C, שאנחנו ככל הנראה נראה את התוצאות שלהם בשבועיים הקרובים, ומהצד השני איזושהי אווירת סוף קורס וכמעט הפקרות בגלל התחושה שיש חיסונים והקורונה עוד שנייה לא כאן. כן, ומעניין מאוד שהמשוואה הזאת של בין לבין לא שאלת אותי, לא הציין בכלל שאנחנו נמצאים בכלל בסגר. כבר שכחנו, כבר התעלמנו מהעובדה שאנחנו בסגר, אז כן, אנחנו בריסון מגבר, זה לא כל כך נראה בשטח, גם זה לא נראה בהיקפי התחלואה שלא יורדים. אנחנו יודעים לומר שהיום, בהיקפי התחלואה האלו, על פי הניסיון שלנו, ותמונת המצב שמצטברת, אנחנו כבר נגיע לעוד שבועיים עם 40 בני אדם שיפטרו, ימותו מתוך ה-5,000. זאת אומרת, כל יום 5,000 מדובר כ-40 בני אדם מתוך ה-5,000 שימותו תוך שבועיים. וואו, זה נתון פשוט מצמרר. זה נתון עובדתית, ככה זה עובד, ככה עובדת המגפה, וככה כך נראית תמונת ההתפרצות הנוכחית בישראל. אנחנו נמצאים באמת בשיאים של חודשיים וחצי, כמו בגל השני, תמונת מצב מאוד מאוד מדהיגה, כאשר האוכלוסייה מרגישה באמת סוף קורס, כמו שנתניהו כבר אמר כבר מספר שבועות, התחושה היא שזה נגמר, אנחנו, יש מאמצים מאוד גדולים, אנחנו כבר 150 אלף רק אתמול חיסונים לקורונה, נכון שאנחנו מספר אחת בעולם בקצב ההתחסנות, אבל המגפה ככל הנראה מהירה יותר מההתחסנות, זאת אומרת שבפער של האוכלוסייה עדיין עד שלא נספיק לחסן את כל המבוגרים, את כל החולים, את כל אותן אוכלוסיות שהן בסיכון, לא נספיק להגיע כדי למנוע תחלואה ולמנוע תמותה, ולכן זה באמת תמונת מצב מורכבת וקשה. רק אני מזכיר לך, אנחנו כבר יודעים וכבר אומרים את זה, מה שקורה עכשיו
אי אפשר יהיה לשנות בשבועיים הקרובים. זאת אומרת, אם יש היום 5,000 בני אדם שנדבקו, שאומתו, או 6,000, וייתכן שאולי יש אפילו יותר, זה אומר שרק ייקחנו שבועיים לעצור את זה, והגענו כבר לפול הקפסיטי של הבדיקות, יש לנו יכולת של 100,000 בדיקות, וכבר הגענו אליה. תראה, כתוב אומרת, מתחת למה שאתה, יש לנו איזה סטרייפ כזה, 5,000 מאומתים ביום, מה שאתה אומר, יובילו ל-40 מתים בעוד שבועיים, באמת שזה זה דבר שצריך לזעזע כל אחד שצופה בנו עכשיו. רק היום, זאת אומרת ה-5,000 שאתמול, מתוכם ימותו 40 אתמול, זאת אומרת בעוד שבועיים פחות יום. כן, ממש קשה לחשוב על זה. אני שמעתי נתון נוסף קשה של 200 חולים שנמצאים כעת במצב קריטי. לא מצב קשה, מצב קריטי. יכול להיות מאוד, אנחנו יודעים שהמחלה הזאת בסופו של דבר יש שלבים להידרדרות. זאת אומרת, יש סטורציה נמוכה ויש כל מיני סימנים, ולאט לאט המצב של הבן אדם נפגע והולך. זאת אומרת שזה לא משהו במכה אחת, זה לא שמי שנדבק היום הופך להיות אדם חולה קשה. ידוע שיש פרק זמן של 4-5-7 ימים מההדבקה עד לתחלואה, כן. ומשם יש עוד כשבוע-שבועיים על התחלואה קשה וגם תחלואה קריטית. כן, בוא נדבר, כן. אין תרופה לקורונה. כן, אז בואו נדבר על החיסונים שאמורים למנוע את הקורונה. בריטניה אישרה לשימוש את החיסון של החברה הבריטית, אסטרזניקה. מה אנחנו יודעים על זה? אנחנו יודעים שישראל הזמינה מהחברה הזאת כמות די גדולה של חיסונים. כן, זה גם חיסון של אסטרזניקה, הזמנו כמות גדולה למדי של חיסונים, עוד לא ברור מתי הם הגיעו לכאן לישראל. בבריטניה אבל נמצאים באמת במשבר קולוסלי, במשבר שאי אפשר אפילו להשוות אותו לעומת מה שקורה אצלנו בישראל, אבל אפשר לומר שמבחינת אסטרזניקה, החיסון שלהם נמצא יעיל, נמצא טוב, הוא עדיין לא יתחיל להיות מחוסן בבריטניה, כרגע מתמקדים בפייזר בדיוק כמונו, ואולי הבשורה, משם זה מוביל אותנו להחלטה מאוד מפתיעה אחרת של בריטניה, שקובעת אחרי דיון מאוד מעניין שעקבתי אחריו בימים האחרונים לגבי האפשרות לוותר בשלב זה על החיסון של המנה הראשונה, המנה השנייה, ולהסתפק במנה הראשונה כדי להספיק לחסן כמה שיותר אנשים מהאוכלוסיות בסיכון, והם מחליטים ללכת על הדבר הזה. כאשר אנחנו יודעים לומר היום, על פי המחקרים שנעשו הפאזות השונות בחיסון של פייזר, שהוא כבר מצליח להשיג חסינות ויעילות של קרוב ל-91% כבר אחרי 7 ימים ממועד החיסון הראשון. החיסון השני מביא לעלייה של עוד כ-4% ומשלים יעילות של 95%. אולי הוא גם משפיע על היכולת של החסינות לטווח ארוך יותר, זה לא ברור, אבל מה שברור שכבר החיסון שגם היום בישראל ניתן לאזרחים מאפשר להם כבר אחרי כשבוע לדעת שיש להם רמת ביטחון טובה יותר מאשר לפני החיסון, כן. אפילו כמעט מלאה. האם בישראל הולכים גם לעשות צעד כזה? אז לא. קודם כל, כי גם פייזר לא ממליצים, גם ה-FDA לא ממליץ על הדבר הזה, הוא נועד באמת למצב קיצון וחירום, כמו בבריטניה, שמאוד מאוד קשה לחסן בישראל. נתתם קודם קרדיט לכל כך הרבה אנשים שהובילו למאבק לפולארד, אני חושב שאפשר לתת קרדיט לאדם אחד, ברל קצנלסון. הוא האדם שהגע בישראל לפני 100 ומשהו שנים את הרעיון להקים כאן 4 קופות חולים שיאפשרו לכל אדם בישראל לקבל טיפול רפואי בתוך הקהילה שלו, ובזכות המהלך ההיסטורי הזה לפני 100 שנים, היום בפנדמיה הזאת אנחנו יכולים להגיע לכל אדם, כן. בשכונת המגורים שלו ובעיר שלו ולתת לו חיסון, כן. מהיר. ועוד אדם לא אחד שקנה הרבה מאוד חיסונים עוד לפני שכולם קנו. תודה רבה לך. הרבה חמוציות גם על זה, על למה שלנו כל כך הרבה יקר. המחיר שלנו היה שווה. כמובן אנחנו מדברים על ראש הממשלה נתניהו. תודה רבה, יאיר קראוס. אנחנו עכשיו לבחירות הקרבות, הלל ביטון רוזן, כתבנו, שלום. שלום, שרה, ערב טוב. אז כנראה בשמאל מרגישים שהם באיזושהי תוכנית כוכב נולד, בכל רגע נתון שמצמצנו ולא הסתכלנו בטלפון, נולדת מפלגה. כן, אז למעשה היום מפלגה נוספת מצטרפת, ככל הנראה אפשר לשייך אותה לשמאל הישראלי בראשותו של ירון זליכה, שלמעשה אומר שהוא הולך לדאוג יותר לכלכלה ובעצם להציל את ישראל ממשבר כלכלי ניכר, כמובן נוסף למפלגתו של רון חולדאי, הישראלים עליה הכריז ממש אתמול בערב, וכמובן אנחנו גם מוסיפים לכך עוד שמות נוספים של
כאלה ואחרים שמתכוונים מהשמאל הישראלי להוביל אותו אולי לקראת הבחירות לכנסת הקרובה. שם נוסף שאפשר באמת להגיד שהוא לא יהיה בכנסת ה-24, זה הרמטכ"ל לשעבר, רב אלוף במילואים גדי אייזנקוט, שהיום באופן רשמי הודיע שהוא כרגע מוותר על הליכה לכנסת ישראל. הוא למעשה מעדיף להישאר בחוץ. זה מתווסף לדיווח שאנחנו דיווחנו כבר בחדשות 20 לפני מספר שבועות, שמגלל חוק הצינון ושגדי אייזנקוט לא יוכל לכהן כשר בממשלה הבאה לכשתקום, הוא כנראה יוותר על החיים הפוליטיים. כן, ומרמטכ"ל אחד לרמטכ"ל השני. כן. כן. נכון, הרמטכ"ל הבא שלו יהיה בכנסת הבאה, גבי אשכנזי. אז יפה, אז לגבי גבי אשכנזי, חשוב לציין, הבהרה שיוצאת מגורמים בסביבתו אלינו בחדשות 20, גבי אשכנזי אמר שהוא פורש מכחול לבן, והוא לוקח את הזמן לחשוב על המשך דרכו הפוליטית. אם אנחנו עכשיו באמת מפרקים את המשפט הזה, אז זה אומר דבר כזה, הוא לא פורש מהחיים הפוליטיים, לפחות לא היום. גבי אשכנזי למעשה אומר עכשיו למפלגות, בזירה הפוליטית, אני שחקן חופשי, אני לא נוהג, ואת זה ראוי גם להגיד לזכותו, אני לא נוהג כפי שנהג אבי ניסנקורן, אני לא טורק את הדלת בפניו של גנץ, אני כרגע הופך להיות שחקן חופשי, פחות עתים בכחול לבן, כנראה אני פחות מאמין במפלגה הזאת ובכוחה. כלומר, הוא בעצם מאפשר לעצמו חבירה למפלגות אחרות. בוא רגע נעשה מפה של לאן כחול לבן התפזרה, או לאן השרידים הגיעו, לתקווה חדשה, ליש עתיד, לחולדאי, לשלח, וכחול לבן, כן. מה שישאר ממנה, ואולי ימינה. כן, אז כחול לבן באמת התפזרה בין שלל מפלגות. כפי שציינת, עדיין לא ראינו מעבר כמו של גדי יברקן, למשל, שעבר בזמנו מכחול לבן אל מפלגת הליכוד. האם גבי אשכנזי אולי יהיה הראשון שעשה את זה? אני בספק, אבל בסופו של דבר הם כרגע בעיקר מתפזרים אל המפלגות במרכז-שמאל ומפלגתו החדשה של שר. באשר לניסנקורן, הוא נחוש להביא נוספים מתוך כחול לבן אל מפלגתו החדשה. הישראלים ביחד עם רון חולדאי, שנכון לרגע זה לא מתפטר עדיין מעיריית תל אביב. הדבר הזה יוצר כעס וזעם מאוד מאוד גדול בקרב מספר גורמים בעיריית תל אביב, שאומרים אחרי 22 שנה, כן, ציפינו שרון חולדאי יגיד, אני הולך לזירה הארצית, אני מניח את המפתחות, ובאמת ידאג שיהיה במקומו יורש ראוי שיתעסק בניהול העיר בצורה שוטפת, ולא רק כאופציה ב', במידה ולא יקבל את התפקיד, כן, הנחשק שהוא חושב שהוא יקבל בכנסת טוב, הבאה. טוב, אלל, תגיד, מה, אם אני ממנה אותך עכשיו ליועץ פוליטי של השמאל, איך משכנעים את כמויות האגו האלה להתאחד סביב משהו אחד, אדם אחד, מצע אחד? הרי כל רסיסי המפלגות האלה לא יוכלו באמת להביא למה שהם כל כך רוצים, להחליף את נתניהו. כן, אז קודם כל יש באמת את המצע בין כלל אותן מפלגות, גם מפלגות בשמאל, וגם לצערנו יש גם מפלגות בימין שחרטו על דגלן, רק לא נתניהו. זאת הסיסמה אתמול בשלושת ההצהרות שראינו בערב. אני לפחות במה שקשור לבני גנץ ספרתי, מתוך 9 דקות הצהרה, כשבע דקות עסקו בנתניהו, בכל משפט ומשפט, כמה נתניהו עשה רע וכמה צריך להחליף אותו. אותם מסרים שמענו גם מחולדאי וגם מניסנקורן וגם אלקין וגם מגדעון סער. כן. מסתמן שגם מפלגות הימין שחרטו על דגלן לא נתניהו, וגם מפלגות השמאל שחרטו את זה, זה הכיוון שהולך להיות גם בבחירות הבאות. כן. ולכן חשוב באמת להזכיר ולהגיד שמה שאנחנו זוכרים כגוש הימין וגוש השמאל לשעבר, כרגע פחות רלוונטי. כן. והגושים החדשים, כן נתניהו או לא נתניהו, שלפחות על פי סקרים, לפחות סקר שראינו היום בבוקר ברדיו 103, הגוש שאומר לא נתניהו, ללא מפלגות ערביות וללא מרץ, עומד על 62 מנדטים. ועדת החוקה של הליכוד מתכנסת ממש ברגעים אלו, ודנה האם יהיה פריימריז, כן או לא. ספוילר, לא הולך להיות פריימריז, אבל נתניהו מבקש מספר שריונים, חלקם, כן, בתוך העשירייה הראשונה, בכדי לבצר ולחזק את כוחה, כן, של מפלגת הליכוד. בין
השאר דובר על חיים ביבס, שאולי נתניהו מעוניין לשריין, אנחנו עוד זה בגדר שמועות. אני רוצה לסיים הלל בהחלטה של הוועדה למינוי בכירים, לאשר את מינויו של ניצב קובי שבתאי לתפקיד המפכ"ל, סוף סוף צריך לומר. כן, אז באמת ניצב קובי שבתאי, האיש לפני כשנתיים, אמר בצניעות שהוא לא חושב שהוא יהיה מפכ"ל כי יש ראויים וטובים ממנו. היום מאושר על ידי ועדת גולדברג. ניצב קובי הוא למעשה בן 52, מפקד מג"ב, איש הימ"מ לשעבר, בעל הרבה מאוד תפקידי שטח, רזומה משטרתי עשיר. הוא הבחירה של השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, שבחר בו לתפקיד. תפקיד, והוא צפוי כמובן לעבור לתפקיד מפכ"ל המשטרה בחודש מרץ הקרוב, אותו חודש שבסופו של יום גם נלך להצביע בקלפי. כן. כמובן הכל כפוף עדיין לאישור סופי של ממשלת ישראל. תודה רבה הלל ביטון רוזן שהיית איתנו. בשמחה. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. לפני חודש זה קרה כאשר אריה שיף, בן 70, תושב ערד, ראה שאדם מנסה לגנוב את רכבו, הוא ניסה לעצור אותו, להניע אותו מלגנוב את הרכב, אחרי כמה פעמים שניסו לגנוב את הרכב שלו. בסוף הניסיון הזה נהרג הנהג, נהג שנהג ברכב הזה. אריה שיף מואשם עכשיו בחשד לרצח. ועכשיו החברים שלו החליטו לפתוח בקמפיין גיוס המונים לסייע לו במאבק, ואיתנו עכשיו בעניין הזה רן פניץ, חבר המשפחה. שלום לך, מי שמוביל את המחאה. ערב טוב. ערב טוב. בוא תספר קודם מה שלומו של אריה. אריה כרגע במצב יותר טוב, שלומו טוב, הוא נמצא באילת במעצר. לא נעים לאדם שרגיל להיות חופשי ולתרום ולעשות למען הקהילה כל החיים שלו, פתאום מוצא את עצמו בסוג של מעצר בית. כן, אני מניחה שזה לא רק המעצר בית הדבר שקשה, אלא עצם העובדה שאדם שהוא לא רק נורמטיבי, אלא אדם ש... עסוק בהתנדבות ומלאך שביל שפתח מחוץ לבית שלו מין אוהל אירוח לשביליסטים בשביל ישראל, ככה אדם שרוצה לתת, למצוא את עצמו מואשם באווירה כל כך חמורה. אז זהו, אריה חצי מהחיים שלו עסק בביטחון המדינה, בלשרת את המדינה, ובחצי השני של החיים שלו הוא עוסק, עסק ועוסק בנתינה, אם זה ארגון ידידים, אם זה כל מיני ארגוני מתן בסתר, ואת האוהל של אופר הוא הקים לאחר שאופר, הבן שלו, נפל, הוא מת, והוא הקים את האוהל של אופר, שכל המטרה היא רק נתינה, אך ורק נתינה לשביליסטים, הוא מלאך השביל. ובזה מתרכזים כל החיים של אריה, ולתת, לתת, לתת, לתת ולתת, בלי הבחנה. הוא לא מבחין בין יהודי, ערבי, חרדי, דתי, חילוני, הכל אצלו, הוא קודם כל נותן, מי שצריך, אריה נותן, אריה נמצא שם בשביל לעזור לו. כן, אז מבחינתך השמה הזאת, הכל כך קשה, אפילו לא ירי בשוגג, לא כהגנה עצמית, שום דבר, אלא פשוט רצח, מה זה? איך אתה רואה את זה? את יודעת למה אני מחייך? למה? זה כבר נהיה סוג של קומדיה. הלך לישון אדם בלילה, בחצות, ישן בקרוון שחונה כאן ליד הבית, חנה ליד הבית שלו, בגלל, בעקבות שיפוט שהם ביצעו בבית, מתעורר באמצע הלילה, אדם שמעולם לא היה לו גרם של עבר פלילי, שום דבר לא יכלו להגיד עליו, ומתעורר כששלושה רעולי פנים עומדים מולו, מאיימים עליו, מנסים לגנוב את הרכב שלו שהיה רתום לאותו קרוון, הוא יוצא עם אשתו באמצע הלילה. מה הוא עשה בסך הכל?
גונן על עצמו, ויותר מזה, גונן על אשתו, שמר על אשתו, על האישה שלו. אנחנו מחויבים לשמור על המשפחה שלנו. כל אחד היה נוהג אותו דבר, אם זה עם אקדח, ואם זה עם הידיים, ואם זה עם ברזל. כל אדם היה שומר ומגונן על המשפחה שלו מכל וכל. אז זה בטבע. החתולה שומרת על הגורים שלה. כן, אומנם, תשמע, בטבע אנחנו צריכים לפעול על פי חוק, וברור שלא כל אחד עושה דין לעצמו, אבל יכול להיות שגם, או שהוא באמת הרגיש מאוים באותו רגע, או שזה היה הדבר שהוא... תרשי לי לקטוע אותך. כן. שלושה רעולי פנים שמגיעים אלייך באמצע הלילה, הם לא באו לשאול אותו מה שלמה. הם באו רעולי פנים. רעולי פנים בעינינו, בעיניי ובעיני רוב האוכלוסייה בישראל, זה מחבלים. הוא לא היה לו זמן לשאול אותם מה הם עשו. אריה ירה יריה שהייתה יריית הזרה. רק שכחי אדם בן 70, אמנם רואים אותו בכל התמונות ובכל הסרטונים, אדם גדול, אדם חזק. אריה הוא אדם בן, הוא קשיש בן 70, בואי נקרא לזה בשמו. הוא קשיש בן 70, יצא בלי המשקפיים שלו, הקור בערד בנובמבר, זה קור כלבים, עם תחתונים יצא החוצה, הוא גונן על עצמו. האבסורד הוא שבמקום להיות הקורבן, הוא הפך לעבריין פתאום. פתאום הוא יושב על ספסל הנאשמים, ומאשימים אותו ברצח. איפה אתם הייתם, משטרת ישראל, במקום שתדפקו לאותו גנב, בדלת כי היה לו צווי מעצר וכל העולם חיפש אותו. איפה אתם הייתם? למה אתם לא דפקתם לו בדלת במקום שהוא ידפוק לכם, שהוא ידפוק לאריה בדלת? כן. איפה אתם הייתם? אני מבינה שעכשיו אתם בקמפיין לסייע לו במאבק המשפטי שלו, ואנחנו כמובן נמשיך ללוות את זה כאן בערוץ 20, אריה פניץ. כן, אנחנו ערן פניץ. אנחנו... ביום שני תהיה שיירת מכוניות גדולה שתצא מלטרון לערד. עשינו פה כבר כמה מחאות ענקיות, ואנחנו, זה היה רק יריית הפתיחה שלנו. אנחנו מגייסים כספים, הדבר הכי חשוב שלנו כרגע זה למצוא את האתר שלנו, להגיע אלינו דרך הפייסבוק, כולנו אריה שיף, ולעזור לנו בגיוס הכספים למען המאבק המשפטי. את המאבק הציבורי אנחנו נעשה, הפעילים בשטח, יש לנו את הפעילים האלה למאבק הציבורי. כן. המאבק המשפטי הוא המאבק הקשה באמת. כן, ערן פניץ, תודה. והוא עולה חום של כסף. תודה רבה. ועוד בעניין, באמת התנהלות משטרתית, פשוט הזויה. אני רוצה שנשמע עכשיו את הסיפור הבאמת משונה, שקרה לאוסנת אבו, תושבת קריית ארבע, שלום לך. שלום. ולהכל יש קונטקסט, כמובן, תכף נגיע לזה, את עובדת סוציאלית. לא עובדת סוציאלית, אני מנהלת מחלקת נוער של הר חברון. כן. ובעצם כל הסיפור התרחש בדרך מהעבודה הביתה. כשיצאתי מישיבה עם המשטרה, ישיבה שיש לנו מדי פעם לתיאום שיתופי פעולה, ויצאתי הביתה בשעה צהריים. יצאת מאיפה? זה היה בניין של... יצאתי מהמועצה, התחלתי לנסוע, הגעתי עד אזור הפנייה למצפה יאיר, ושם בעצם מיד אחרי כן רכב, אני רואה רכב ממש צמוד אליי, לדופן של האוטו, מנסה להוריד אותי מהכביש עם שני גברים בפנים, אני מנסה להאיץ קצת והם מאיצים אחריי ו... מגיעים לפניי, חוסמים לי את הדרך, נותנים ברקס. מה עובר לך באותם רגעים? הדבר היחיד שעבר לי בראש, שזה או מחבלים, או מישהו שרוצה, ככה היה כל מיני סיפורים אז של ערבי שמוריד מהכביש ופשוט לוקח את האוטו, אבל בעיקר שזה מחבלים שמנסים לפגוע בי. הם ממש עוקפים אותך, מנסים להוריד אותך מהכביש. כן. אני מניחה שהלב שלך נכון. באותם רגעים באמת בקצב... מטורף. באמת זה היה סיטואציה מפחידה מאוד. בטח שבכבישים שאנחנו מכירים סיטואציות כאלה, זה לא חדש, אבל אף פעם לא בכזאת קרבה. באמת מרדף שהגעתי בו למהירויות מטורפות, לסיבובים מטורפים. אני עושה רגע ספוילר כדי שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברות. בסופו של דבר מדובר בבלשים של משטרת שי. בניידת סמויה. בניידת סמויה
שפשוט עשו אחרייך מרדף, כאילו את באמת נכון. איזשהו פושע נמלט. נחזור חזרה, את רואה שני גברים, מנסים להוריד אותך מהכביש, מנסה לחמוק מן הסתם כדי להציל נכון. את עצמך. איך זה מסתיים? פשוט אחרי כמה קילומטרים של נסיעה מטורפת, המכונית עוקפת אותי, המכונית שלהם עוקפת אותי במהירות, ופשוט עומדת לכל רוחב הכביש, וחוסמת את כל הכביש, ואני לא יכולה להתקדם. אני מתלבטת מה לעשות, האם להיעט, האם להיכנס, ככה, מה לעשות עם עצמי בסיטואציה הזאת, ואני לאט לאט מאיתה, כי אני מבינה שאין לי ברירה, גם תאונה זה מסוכן, ואני מאיתה לאט לאט, וכשאני מגיעה ממש למהירות איטית ביותר ומאוד קרובה למכונית, שתי הדלתות נפתחות, הם יוצאים משתי הדלתות, הגברים עם שני שקים ארוכים שלופים לכיווני, בריצה אליי לאוטו, והנהג שמסתבר שהוא השוטר פשוט רץ אליי, עולה לי על הפגוש עם הנשק לכיוון החלון. וואו. וממש, זה כמו המערב הפרוע. ואז אני רואה שיש לו איזה סימן על השרבול של משטרה, ואני אומרת לעצמי, זה אמיתי, זה לא אמיתי, זה הצגה, הוא באמת, מה קורה פה? ואני שומעת אותו צועק בעברית, ואני מבינה שזה משטרה. לאט לאט אני פותחת את החלון, והוא מתחיל לצעוק עליי, מה את חושבת לעצמך? למה את בכלל בורחת מאיתנו? אני אומרת לו, תגיד, הייתי בטוחה שאתם מחבלים, מה הסיפור של המרדף הזה? והוא כועס וכועס ומתעצבן וצועק ומזעיק את כל הגזרה. הוא עוד שנייה היה יורה. ממש. כלומר, אם הוא נשכב לך על הפגוש יותר גרוע משהוא היה יורה, יכול להיות שאם אני הייתי עם נשק, גם אני הייתי מתגוננת. בסדר, אני לא עמדתי בסיטואציה הזאת, אבל זו הייתה סיטואציה מאוד מפחידה. בטח במהירות שנסעתי לא הייתי יכולה בכלל לגעת בנשק, אבל זו סיטואציה שבאמת אתה מגן על עצמך. ותוך רגע הוא מודיע על פיגוע דריסה, וכוחות מטורפים של הצבא מגיעים לאותו מקום, וכשאני בכלל לא מבינה על מה כל המאומה, ככה אחרי 3/4 שעה מישהו מהמועצה מגיע, ואני אומרת לו, תגיד למה אני פה? מה קרה? אז הוא אומר שעשית עבירת תנועה. כלומר, את ככל הנראה עשית עבירת תנועה? שלא הבחנתי בה. שאת יודעת מה היא היום? הוא אומר שעקפתי בפס לבן, אני חושבת שאם יש סיכוי שעקפתי בפס לבן, זאת אומרת, עקפתי במקווקה והצלחתי להיכנס ברגע האחרון, אבל... אוקיי, נגיד שעקפת בפס לבן, זאת עבירה חמורה, אנחנו לא מעודדים אותה, אבל בואו, כמה דוחות ביום אנשים מקבלים על... זה... אפשר לצלם את הרכב, לשלוח לי דוח. זה בסדר, זה מקובל. אני... אוקיי, ואז הוא עשה אחריך את המרדף המטורלל הזה, ובסופו של דבר את מואשמת בניסיון דריסה. נכון, אני מואשמת בניסיון דריסה, מוזמנת לחקירה בעזרה. איפה זה עומד? נסגר? לקח יותר משנתיים עד שסגרו לי את התיק הזה. כן, אז אנחנו מביאים את הסיפור הזה היום, כמובן שהקונטקסט הוא האם משטרת שי יש לה כללים אחרים בעבודה שלהם מול אזרחים מאשר המשטרה הכללית. אני חושבת שלא צריך להסביר יותר מזה. זה ברור שיש בדק בית יסודי ואמיתי שחייב לעשות. ממש, וגם אני חושבת שהיום ככה מופתעים מההפגנות שיש ברחבי הארץ. זה לא דבר שנברא ביום אחד. זה המשטרה עמלה על זה קשה, על התפיסה של נערי הגבעות, של המתיישבים, את היחס שלה. זאת אומרת, היא קיבלה את זה ביושר, לא שאני מצדיקה אלימות, אני חושבת שזה מחוץ למשחק הזה בכלל. מישהו שעשה משהו לא בסדר צריך למצות את הדין. אבל עדיין, קודם כל, הם לא בסדר, מי שעשה משהו, ואחר כך אולי ישלחו לו איזה מכתב לקוני כזה, שמחוסר ראיות סגרו לו את התיק. כן. אבל קודם הם עררו את חייו במשך הרבה מאוד זמן. קודם האזרח לא בסדר, וגם כן. שיטות האכיפה הם באמת די מדהים. אני חושבת, אני רוצה להוסיף נקודה אחת, שכשהשוטר היה באמבולנס, אמר לי מישהו שהכרתי שם, שהוא התקשר לחייל שהיה איתו ותיאם איתו עדות. הוא אמר לו, אל תספר ככה, אל תעשה ככה. תגיד ככה, זאת אומרת... נשמע מוכר? נכון, לצערי. אסנת אבו, תודה רבה שהייתי אצלנו, תודה רבה. לוקחים אוויר, ואנחנו מבקשים לדבר עכשיו על אסתר הורגן, זיכרונה לברכה, ממש יומיים אנחנו אחרי תום השבעה, נכון? אסתר הייתה מופת של שמחה וחיות, והמשפחה מבקשת כבר עכשיו, שלא להישאר רק בתוך הכאב, אלא להביא את החיות והשמחה שלה. ודניאל פרימן, שלום לך. את אחות של אסתר. אני אחותה של אסתר.
אז קודם כל משתתפים בצערכם העמוק. תודה רבה. באמת אנחנו קיבלנו מכולם המון אהבה והרבה, הרגשנו שזה נוגע בכולם, וזה באמת נוגע ללב. אני מניחה שעוד לא מעכלים. לא, ממש. זה משהו שבלתי נתפס. היינו במקום, אנחנו ככה עוד בתוך השבעה, הלכנו למקום לראות את את המקום שזה קרה. גם כדי לקלוט וגם כדי לראות מה, איפה היא הייתה ברגעים האחרונים של החיים שלה. וזה באמת לא נתפס, מקום כל כך יפה בטבע, מקום שכל כך מתאים לה. אחותי מאוד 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 אהבה לטייל, מאוד אהבה טבע. גם כדי לטייל, גם כדי להתחבר לעצמה, כדי לנשום אוויר, כדי להתהלך בארץ. כן, ראינו המון תמונות שלה שהיא ככה עם פרוסת ידיים, ואני מרגישה שזה כל כך... אז זה בדיוק ככה, זה בדיוק התנוחה הזאת, זה בדיוק היא. היא באמת הייתה ככה, מאז שהייתה ילדה, היא הייתה תמיד שמחה, ועם השנים היא בחרה בזה, היא בחרה לטפח את העניין הזה של של האהבה, של הנתינה ושל השמחה, ושל לאהוב את מה שיש, ולאהוב לחיות ולאהוב את כל אדם, כל אדם. אז היא באמת הייתה ככה, פתוחה עם לב רחב, תרועות פתוחות ולב רחב. ולכן כל כך קשה, ככה בפתומיות, ככה ובצורה כזאת, כל כך, כל כך אכזרית, ובאמת כשאנחנו היינו ככה במקום, זה היה כל כך בלתי נתפס, הטבע הזה שכל כך יפה וכל כך מושלם וכל כך, כל כך מרגישים את את אלוקים, את ולדעת שדבר כזה קרה. באמת מאוד מאוד קשה, ואני חושבת שהמון אנשים מאוד התחברו לדמות של אסתר, שלא זכינו להכיר בחייה, אבל משהו באור שלה כאילו אף לכל מקום. בדיוק, בדיוק הייתה ככה, האור שלה. ו את יודעת, אנחנו, היא הייתה כותבת לפעמים מאמרים בזה שבועון צרפתי, והיא כתבה מאמר על הפחד בעקבות איזה פיגוע שהיה. וזה פשוט מדהים לראות את את ה שבעצם זה הייתה התשובה שלה, ומול האלימות זה להוסיף רוך, ומול החושך להוסיף אור, ומול השנאה להוסיף אהבה. זה בדיוק עכשיו מה שאתם רוצים לעשות. רק קמתם מהשבעה ואתם בתחושה שזאת הצוואה שלה. אז מה אתם עושים? אז בנימין, בעלה והילדים, שפשוט עוד כנראה ככה הרעיון הזה צץ במהלך השבעה, ומיד באותו יום שקמו, חשבו על הרעיון הזה להקים פארק עם מסלול אתגרי, קוראים לזה ויטה פארקור, שזה קיים בכל מיני מקומות בעולם, שנשלב גם מסלול אתגרי וגם שבילים למשפחות, ומסלולים ומתקנים שיתאימו לכולם, לכל הגילאים ולכל הרמות. ובחק הטבע, במקום שאהבה, וכמה, ועם לשמור על הטבע, כמה שפחות לגעת בטבע, ובאמת זה מקום מאוד פתוח. אנחנו שמענו שבהתחלה אמרו יער, זה ככה היה, ככה מפחיד, כאילו עם חשוך, ממש לא. זה מקום עם הרבה מרווחים ושפילים יפים, רחבים, ועם מסיכים מדהים. תעצומות הנפש של המשפחה שלכם הם באמת דבר לא רגיל. באמת. ואני בטוחה
הציבור יתמוך. ולסיום, אני רוצה לשאול אותך, אולי זה קצת קשה, אבל אם יש משהו אחד שאת אומרת לאסתר אחותי, תדעי שמה. תדעי שאומנם את הלכת, אבל אישחת לנו צוואה, אישחת לנו כל כך הרבה דברים, ואנחנו רוצים להמשיך אותך, ואנחנו רוצים להוסיף אור, ולהוסיף רוח, ולהוסיף אהבה, ואת כל כך אהבת לטייל, כל כך אהבת בריאות, וכל כך אהבת כושר, אז אנחנו רוצים לעשות את הפח כזה, אנחנו חושבים שזה בדיוק, בדיוק מה שמתאים לך, ואני רוצה באמת לפנות לכולם. כולם כל כך באו וחיבקו אותנו, אפילו אנשים שאנחנו לא מכירים באו והתקשרו, ואז אנחנו חושבים שזו הזדמנות ליישם. לממש בעצם את בדיוק, האהבה הזאת. לממש את האהבה הזאת ולהיכנס בגוגל ולעשות הולכים בדחקה, מוסיפים חיים ולתחום ולהיות חלק מכל העשייה הזאת, וכולם כולם יוכלו להגיע. אנחנו רוצים כן. לעשות מקום באמת ברמה כן. שיהיה לזכרה. שכולנו נוכל ליהנות מהטבע שם. דניאל פריימן, שוב תודה רבה שהגעת, זה לא מובן תודה. מאליו. ותנחו מאליו. תודה לכם. תודה. בבניין הארץ ננוחה. אמן, אמן. פרסומות וחוזרים. חזרנו אליכם מחר, יום שידורים מיוחד של ערוץ 20 בשיתוף איחוד הצלה, ונמצא איתנו עכשיו בעניין הזה דוד קריספין, משנה לסמנכ"ל המבצעים באיחוד הצלה. שלום. שלום, ערב טוב. אז בעצם 4 שעות של שידור מיוחד כאן בערוץ 20, כשהמטרה היא מה? המטרה היא לסייע לאיחוד הצלה, לסגור את רשת המתנדבים שלנו להצלת חיים. יש לנו כיום 6,000 מתנדבים שפסורים בכל רחבי הארץ, ואנחנו צריכים את הסיוע של הצופים, שמהם נבקש מחר לסייע לנו לגייס עוד 1,000 ערכות ציוד של חמצן וציוד, עזרה ראשונה מציל חיים, לאותם נקודות ברחבי הארץ שבהם... רק נסביר איך עובד איחוד הצלה. זה לא שעומד אמבולנס עם כל הציוד ועם נהג שיושב, אלא אנשים שנמצאים בשגרת יומם, אבל ברגע האמת הם יכולים... עם ציוד מציל חיים, להגיע צ'יק צ'ק לאיזשהו מקרה. בהחלט, אז איחוד הצלה מונה 6,000 מתנדבים שפרוסים בכל רחבי הארץ. כל המתנדבים הם בעלי הכשרה רפואית, רופאים, חובשים ופרמדיקים. ברגע שמוזנקת קריאה מצילת חיים, מוזנק האמבולנס הקרוב ביותר, אבל לעתים לוקח לאמבולנס 10 דקות, 20 דקות ויותר, ואנחנו מוצאים באמצעות טכנולוגיית המתנדב הקרוב ביותר, הוא מגיע למקום תוך דקות ספורות, היד שלנו להגיע תוך 90 שניות, ונותן את העזרה הראשונה מצילת חיים לפני הגעת האמבולנס. למה בעצם צריך להגיע ל-7,000? תמיד זה טוב שיש יותר, אבל עד כמה זה חשוב? אז במטה המבצעים של איחוד הצלה, אנחנו כבר מספר שנים מתכננים את יעדי הפריסה המבצעית של איחוד הצלה, כדי באמת להגדיר מה היעד שאליו אנחנו רוצים להגיע. הגדרנו יעד של להגיע לכל חולה או פצוע במדינת ישראל תוך 90 שניות, ולצורך כך אנחנו בודקים את כמות האוכלוסייה, את האזור, לדוגמה אם זה באזור יוש או באזורים צמודי גדר כמו אזור עוטף עזה, ואת כמות המקרים, וביחס לזה קבענו תקן של כמה מתנדבים אנחנו צריכים בכל מקום. היעד שלנו הוא 7,000 מתנדבים. אנחנו נמצאים כרגע על 6,000 מתנדבים, ואנחנו רוצים בעזרת הצופים מחר במשדר המיוחד להגיע לאותם 7,000 מתנדבים כדי לסגור את רשת ההצלה ואת אותם החורים ברשת ברחבי הארץ. אני יכולה להגיד לך שהצופים של ערוץ 20 זה צופים עם לב חם, ואני מקווה מאוד שגם הלב הזה יביא אותם לפתוח את היד. לסיום אני רוצה לשאול אותך על מקרה אחד שאתה זוכר, שאתה אומר וואו, מזל שאנחנו קיימים. מקרה אחד שבאופן אישי אני השתתפתי בו לפני מספר שנים, יום שישי, לפני כניסת שבת, ואנחנו מקבלים קריאה על פציעה קשה. אני מגיע למקום ואני מוצא את דוד שלי, שנפל לגובה של 3 מטרים, פצוע קשה, מחוסר הכרה. אנחנו ישר נכנסים לטיפול, נועלים את הרגש. אתה מצליח לעבוד בדבר כזה? אני מצליח לעבוד, זה לא קל. אחרי מספר דקות אני מציץ מחוץ לאמבולנס, ואני רואה את אבא שלי ואת הדודים, ממש היו בדרכם לבית כנסת, וכולם פשוט עצרו רגע לפני כניסת שבת וקראו תהילים, רגעים מצמררים. לשמחתנו הוא חזר.
להכרה, והצלחנו להציל את חייה. אז כאמור, מחר מהשעה? מהשעה 6. מהשעה 6. למשך מספר שעות, 4 שעות, בכל שעות הערב, משדר מיוחד כדי לסייע לאיחוד הצלה, לסגור את רשת, את החורים ברשת ההצלה. דוד קריספיל, תודה רבה. תודה רבה. אחת האוכלוסיות שסובלות יותר בזמן הקורונה היא אוכלוסיית הקשישים. הם זקוקים גם להפגת הבדידות וגם בסיוע בימי סגר. איתנו דניאל שוטוב, מנהל מרכז החירום של יד רוזה. ערב טוב. ערב טוב. מה בעצם אתם עושים? למעשה, אנחנו עושים כמה דברים בעמותה. קודם כל, אנחנו משאילים ציוד. בלי פיקדון, בלי צ'ק ערבות, בלי כסף. מי שצריך יכול לבוא ולקחת, אם זה מזרון נגד פצעי לחץ, קביים, הליכונים, מיטות סיעודיות, אפילו בדיקות של סכרת. אבל המטרה העיקרית היא באמת להפיג בדידות. זה מערך מתנדבים, צעירים, מבוגרים. למעשה אני אחראי באמת על המוקד של עמותת יד עזר לחבר, וגם אחראי על גיוס מתנדבים. יש לנו כרגע 40 עמדות מיואשות של מתנדבים שמתקשרים מדי יום למאות קשישים ואפילו אלפים, ובאמת בודקים לשלומם, בודקים את הצרכים שלהם, בודקים האם הוא מרגיש טוב, אם הוא לא מרגיש טוב, הוא לא צריך להסיע אותו לרופא, יש לנו מתנדבים שמסיעים. כל כמה זמן קשיש יכול לקבל שיחה? לפחות פעם בשבוע, זה המינימום. יש קשישים, יש מקרים מיוחדים, שאנחנו אכן מדברים איתם כמעט כל יום, כי יכול להיות שמישהו סובל משיתוק, מישהו סובל מבעיות לב, אז אנחנו למעשה, אם הוא לא עונה אחרי מספר שעות, אנחנו שולחים מתנדב אליו הביתה לדפוק בדלת, לבדוק האם הוא באמת חי, כי אם לא, אנחנו בבעיה, ואנחנו רוצים לעזור. מאיך אתם מגיעים לאותם קשישים? זה מורכב. א', מפה לאוזן. הקשישים זו אוכלוסייה שהיא יחסית מאוחדת, במיוחד בקרב הרוסים. והם פונים אלינו, הרבה אנשים פונים אלינו, אבל יש את הרשימות של יד עזר לחבר, וגם הרווחה וגם העיריות, באמת עוזרות לנו להגיע לכמה שיותר אנשים עריריים, כדי לעזור לכולם. וכשאדם ערירי לצורך העניין, עכשיו כשיש סגר, ולא בטוח שהוא רוצה ללכת לעשות קניות, או הוא לא יכול, אתם גם יכולים לסייע עם זה? אנחנו עוזרים, אנחנו באמת עוזרים עם מזון, אם זה מזון חם ואם זה מזון יבש. אורז, אפילו תירוש, שימורים, מים. ואם צריך ממש ללכת לקנות משהו, מבקש או דברים ספציפיים, גם זה אפשר לסדר כמובן. יפה. אז בהחלט מאוד מאוד חשוב. אנחנו מדברים על הרבה אוכלוסיות שנפגעות בזמן הקורונה. גם נוער צריך לפעמים עזרה. נכון. וגם אז זה גם חשוב שהנוער ידע מה המצב של הקשישים היום. כי אם אנחנו, הנוער, אני בן 23, אם אנחנו, החבר'ה הצעירים, לא נדע איך לעזור לקשישים, ואם לא אנחנו, אז מי יעזור להם? כן. חוץ מזה יש לנו... וחוץ מזה, דבר נוסף, הרבה מאוד מבני הנוער מרגישים שהם בבית ושהם לא עושים שום דבר. ברגע שתהיה להם משמעות שהם מסייעים למישהו אחר, זה גם יקל על בני הנוער להתמודד עם הקורונה. אנחנו נסתפק בזה. תודה רבה לך. תודה רבה. דניאל שוטוב. התחלנו את התוכנית עם יונתן פולארד ונסיים באירוע החשוב והמרגש הזה. לפני מספר שבועות הקליט היוצר אריאל זילבר שיר למען פולארד, את המילים והלחן כתב הרב ידידיה שילו. הם החליטו שלא לפרסם את השיר, ביחד התייעצו עם משפחת פולארד עד שפולארד ינחת בארץ. הוא נחת, והנה אנחנו עם השיר. ותפתח את דלתי יונתן
מתמונה מהביטות מעיניך, עצובות ניצבות על קיר. לא חדלנו תפילות לבואך, לא חדלנו שמך להזכיר. ובכל הזמנים שעבר... יפה, אז הנה בעוד השיר מתנגן, נגיד שלום לרב ידידיה שילה. וברכות על היום המרגש הזה, וגם לאריאל זילבר, היוצר, שלום. שלום, שלום. הזמר, הזמר, פה אני זמר. זמר, נכון, היוצר זה הרב ידידיה. בוא נתחיל עם הרב ידידיה, איך זה נולד בך? זה נולד מזה שכל השנים דאגנו מה יהיה עם יונתן פולארד. היינו בליל הסדר, שמים תמונה שלו על כיסא, מניחים שלוש מצות אצלנו בבית. וואו. כן, ואחד הבנים שלי התברר לנו שהוא נולד בתאריך הרבה שנים אחריו, אבל בתאריך של יונתן פולארד. אז היינו חוגגים להם יום הולדת ביחד, ואמרנו, מתי כבר נזכה שהם יחגגו אולי שניהם ביחד. אתה תמיד כתבת שירים ולחנים? זה, אני קורא לחנים, אני אומר, באים מהשמיים, אבל פה דווקא במקרה הזה התאמצתי כדי שזה יצא, כי היה לי מאוד חשוב להוציא שיר על יונתן פולארד. יפה, והנה אנחנו רואים את התוצאה. אריאל, מגיע אליך הרב ידידיה שילה עם שיר מוכן, מיד אמרת כן? נו, בטח, אני כבר שנים מתפלל ליונתן, כל יום בשמה תפילה, שומע תפילה, אני אומר, שמור על יונתן פולארד שיגיע הביתה, יונתן בן מלכה, יונתן בן מלכה ואשתו, שיחזרו פה, שיבואו לישראל, שנים אני אומר את זה. אז בטח, מה? כן, איך הרגשת היום כשראית את התמונות האלה של יונתן ואשתו אסתר באים ומנשקים את אדמת ארץ ישראל? התרגשות גדולה, זה שמחה גדולה, אני שמח מאוד בשבילהם, אני שמח בשבילנו שהצלחנו לראות אותו חוזר, אני חשבתי שלא לא נזכה בכלל. אבל הנה, ימות המשיח כמו שאומרים. כן, אנחנו בדרך. הרב ידידיה, איך אתה הרגשת היום? אוי, נפלא, נפלא, זה... במוצאי שבת, תולדות, כשהודיעו שיונתן מקבל שחרור, אני ברכתי שהחיינו בשם ומלכות. עד כדי כך. כן, ובהבדלה אני פשוט בכיתי. גם עכשיו אני מתרגש שאני נזכר בזה. אני פשוט, אמרנו הבדלה, וכאילו, אני עשיתי הבדלה, וממש בכיתי. למה כל כך? אולי זה כי יונתן פולארד הוא מה שאנחנו קוראים נשמה כללית. אדם שבאמת ויתר ומסר את כל החיים שלו בשביל עם ישראל. אז כל אחד מרגיש בפנים שייכות אליו. אני יכול להגיד שכשצילמנו את סוף הקליפ בשוק מחנה יהודה וראיתי את ההתלהבות וההזדהות של עמך ישראל הפשוטים עם מה שהם ראו את אריאל וראו את השיר, והחיבור הזה של אריאל ופולארד וההתלהבות, אמרתי, אז אולי מגיע לנו כבר שהוא יגיע. כן. כן. אריאל, גם נשמה כללית, אריאל, אתה שירים שהם בלב האומה, מה שנקרא. ברוך השם, ברוך השם. זה משהו שאתה מכוון אליו, אגב? אין לי כוונה על דברים כאלה, אבל אני, אתה יודע, כמו שאומר הרב ידידיה, מהשמיים בא המנגינות. אני את המילים, אני אחר כך מתאמץ מאוד לעשות אותם, או שאני נותן לידידיה שיכתוב לי. כן, מה, יש עוד שירים? אני מכיר הרבה שנים, מאלי סיני, מזמן לתקופת הגירוש. אני מכיר אותו מאז, ומאוד מאוד הרשים אותי העדינות שלו, והשמחה שלו, וההתרגשות שלו מדברים כאלה. אז יש עוד שירים בתוכנית? אתם הולכים להוציא דיסק ביחד? היום אין דיסקים יותר, יש שיר. נכון. כמעט שאלתי תקליט. תקליט, כן. בעזרת השם בלי נדר, נעשה עוד שירים. יופי, זמן קורונה זה זמן שאין הרבה הופעות, אבל זמן טוב לייצר את הדבר הבא. בדיוק. יפה, אז עם השיר היפה הזה ועם הבשורות הטובות האלה, נודה לכם וניפרד. הרב ידידיה שילה, אריאל זילבר, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך, תודה רבה לכם.
עד כאן להערב, מיד אחריי שמעון ריקלין, שיהיה לכם המשך צפייה מענה, להתראות.